נציבי יום לעילוי נשמת יוסף בן מרוסיה, מנוחתו עדן, אמן ואמן. לעילוי נשמת חיים נגר בן ברכה, מנוחתו עדן, אמן. לעילוי נשמת מורי זכריו יחיה בן רבי סעדיו, מנוחתו עדן, אמן. ולהבדיל רפואה שלמה לאורה בת נעמי והחלמה מהירה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, אמן. ולהצלת יהודי אוקראינה שלא יעונה להם כל רע. אנחנו ממשיכים במהות השבת והשמחה בה, חלק כפזן. ובשבוע שעבר למדנו כמה טעמים שנאמרו בדברי חכמים בגמרא ובזוהר הקדוש על פי הפנימיות והשורש של הדברים, ובספרי החסידות והמוסר, מה כוח הדיבור ביום שבת, מה המשמעות, מדוע חשוב, כיצד ניתן לזכות לשמור את השבת שהיא תשנה את כל המהות ותשפר ותרומם איכות חיינו בכל התחומים במישורים מכוח שבת המלכה שהיא מקור הברכה. ודיברתי שבת שעברה שיש עניין לתענית דיבור, כי אסור לדבר דברי חול בשבת, וזה חילול שבת, וכמה כתבו לי ששמרו את השבת וראו ישועות כבר בזכות זה בדברים שהיו צריכים להם, משהו לא יאומן כי יסופר. אנחנו ממשיכים. טעם שישי, כשם שאין להשיח דעת מהתפילין, כך אין להשיח דעת בשבת. הבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו, אמן, בארת הטעם שיש להיזהר ביותר בשמירת הדיבור בשבת, מפני שהשבת היא אות בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. ככתוב, ושמרו בני ישראל את השבת, ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. ולכן, היות והיא אות, אין מניחים בשבת תפילין, מפני שקדושת השבת היא אות כמו התפילין. ומספיק שיהיו שני עדים על האדם שהוא יהודי, יש לו את הברית ויש לו את השבת, יש לו שני עדים. וכשם שאין להשיח דעת מהתפילין בעת לבישתן, כאן נפסק בשולחן ערוך, כך אין להשיח דעת מהשבת בכל יום השבת. ועשה דברים בטלים, משיח דעתו משבת המלכה, ובכך מחלל את קדושתה. הוסיף הבעל שם טוב, שהרמז לקח בפסוק, בחריש ובקציר תשבות. לרמז להחריש מדברים בטלים יום שבת, ואפילו מה שמוכרח לדבר, יקצר את דבריו. אז זה בחריש ובקציר תשבות. על ידי שאתה מחריש מלדבר דברים בטלים, על ידי שאתה מקצר בדברים ההכרחיים, זה נקרא תשבות. או, עכשיו אתה מקיים את השבת. ועל כך מכוונים ומתפללים בזמירות שבת, עזור לשובתים בשביעי בחריש ובקציר עולמים. כלומר, המחרישים ושותקים מלדבר בשבת דברי חולין, ואף מה שהם מוכרחים לדבר בו מקצרים בדיבורם, וזוכים לברכת השבת. טעם שביעי, כתב החידה, וכן מבואר בליקוטי מוהר"ן ובמגן אברהם לרב הקדוש המגיד מטריסק, זכותם תגן עלינו, אמן. על פי הזוהר הקדוש, שיום השבת כנגד ספירת המלכות, שזה הדיבור
כי המלכות מרמזת על הפה. כמבואר בזוהר בפתח אליהו, מלכות פה אתקריאת. המלכות נקראת פה. ולכן ביום שבת קודש זוכים כל ישראל לשלמות הדיבור. ולכן אף מי שפגם בדיבורו על ידי חטאים של הפה והלשון, לכן אינו יכול לזכות לשלמות הדיבור בימות החול, אבל בימות השבת שבה המלכות ועולה לשורשה, הוא זוכה לתיקון הדיבור. על כן, ביום השבת, שאדם זוכה לתיקון הדיבור בתכלית השלמות, חשוב להרבות בשירות ותשבחות לשם יתברך, שהם תכלית בריאת האדם בעולם. כמו שכתוב בישעיה מ"ג כ"א, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. כי ביום הזה זוכה כל אחד ואחד לתיקון הדיבור בתכלית השלמות. ולכן על האדם לשמור מאוד ביום זה דיבורו, לא לפגום בו בדיבורים בטלים חס ושלום. ואז אדם זוכה לשלמות הדיבור בכוח קדושת השבת. אני מזכיר שבמנחה צריך לחזור בתשובה על כל השבוע ולהיכנס לשבת עם תשובה גמורה, ואם שומרים את השבת כלקטה, מחלים את כל העוונות. כתב החידה בכיסא דוד דרוש ג', שאם היו שומרים ישראל שבת מבלי לדבר דברי חול, מיד היו נגלים. משום שעל ידי שמירת הדיבור בשבת מתקנים את כל חטאי לשון הרע, ולכן היו נגלים. מוסיף החידה ברוח חיים דרוש ט', שדיבורי חול בשבת הם הסיבה לאריכות הגלות, וזאת מפני שרוב ישראל מענגים את השבת במאכל, בבגדי שבת, ושומרים את השבת ממלאכות, אלא שמקצתם אינם נזהרים בדיבורי חול בשבת, ולכן אין ישראל נגאלים. כתב עוד אחידה באגדה של פסח, בתי הנפש, הלחמה, אם היו נזהרים כל ישראל מדיבורי חול בשבת, היו חוסכים בנקל את צער הגלות הארוכה, כי על ידי שמירת שבת בשלמות מיד היו נגאלים. אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות, מיד היו נגאלים. ועוד כתב החידה, הביא אותו המעם לועז, דורשי רשומות היו אומרים ששבת, ראשי תיבות, שינה בשבת תענוג. וזאת מפני שעל ידי שישן אדם בשבת, ניצל מאיסור גדול של דיבורי חול בשבת קודש. לכן, מוטב שישן בשבת, וינצל מהאיסור החמור של דיבורי חול בשבת, ולא יחלל אותם מדברים בטלים, שזה ממש חילול שבת. ולפעמים, עדיף שישן אדם בשבת, העיקר שינצל מדברים בטלים ביום השבת. מובא בספרים הקדושים, שזה הטעם שישנם סודות גדולים באכילת דגים בכל סעודות השבת, כמבואר בהארי זיכרונו לחיי העולם הבא, אמן. בזאת, דג אינו מדבר כלל, ועל ידי שאוכל אדם בשבת, הוא זוכר לשמור את הדיבור ולא לדבר דברי חולין בשבת המלכה. כתב בעל שומר אמונים, באגרות השומר אמונים, שבשבת קודש יש להחשיב כל מילה כיהלום יקר, מפני שכל דיבור בזמן הזה הקדוש יקר לאין שיעור. אמרנו שכל מה שעושה אדם בשבת זה פי אלף.
לומד פי אלף, אז כל דיבור של קודש, פי אלף. אוי ואבוי, אם זה דיבור של חול. כתב בעל יסוד ושורש העבודה, וזה לשונו. אף מישהו צדיק בכל דרכיו, מחסיד בכל מעשיו, אך שאינו נזהר בדיבור בשבת, דבר שפתיים אך למחסור, שאין לו חלק כלל בקודש הבריחו ובישראל עם קדושו. ולהפך, מידה טובה מרובה, מי ששומר שבת כהלכתו, כאילו קיים את כל התורה כולה, במוחלין לו על כל עוונותיו. אנחנו מדברים על דגים ומריחים פה את הדגים. ובכן, אני חוזר על דברי בעל יסוד ושורש העבודה. אף מישהו צדיק בכל דרכיו, בחסיד בכל מעשיו, אך אינו נזהר בדיבור בשבת, דבר שפתיים אך למחסור. אתם שומעים? אדם צדיק, צדיק בכל דרכיו. לא רק זה, גם חסיד בכל מעשיו. אבל הוא לא נזהר בדיבור בשבת, אז הדבר שפתיים שלו אך למחסור. זה אומר שאין לו חלק כלל בקודש הבריחו, או בישראל עם קדושו. ולהפך, מידה טובה מרובה. מי ששומר שבת כהלכתו, כאילו קיים את כל התורה כולה, ומוחלין לו על כל עוונותיו. זה כותב בעל יסוד ושורש העבודה. מה בא שטריימל לרמז? שטריימל מרמז על שמירת הדיבור בשבת קודש. רמז נפלא, אמר האדמור מתוש, זכותו תגן עלינו אמן, לאלה שנוהגים ללבוש שטריימל כבוד השבת קודש, יש לזכור על ידי זה שמעכשיו יש חיוב לשמור על הדיבור. איך זה רמוז? בתיבת שטריימל, אתה יודע ינקב? מלשון שטר מויל. מה זה שטר מויל? מויל זה פה ושטר, זה לשמור משהו, לסתום את הפה, מה זה? דהיינו לשמור את הדיבור ביום שבת קודש. שטר מויל, שטריימל. זה מזכיר את השטר מויל. זה אומר האדמור מתוש, זכרונו לחיי העולם הבא. גם קשר העניבה שקושרים אלה ששמים עניבות, הקשר של העניבה גם בא לרמוז על שמירת הדיבור. למה? זה חונק את הבן אדם בגרון ואומר לו תסגור את הפה שלך. וזה... לכן מהדקים את זה, ככה בתוך הגרון, תסגור את הגרון מדברים בטלים בשבת. בדברי דורשי רשומות, אומרים לכן, כל דיבור ומחשבה, גימטריה, שבת. זה בא לרמז שחשוב מאוד לשמור את הכל דיבור ומחשבה. תעשו כל דיבור בליוד ומחשבה גימטריה שבת. דבר פלא מעט מהרן שפירה, אותו יגן עלינו מגורי הארי זיכרונו לברכה, בספר מחברת הקודש, וזה לשונו. והשומר שבת, ואינו מדבר כלל בשבת, הקדוש ברוך הוא משפיע עליו חוכמה נפלאה, עד שיתמהו ממנו מידה כנגד מידה. זאת אומרת, תענית דיבור בשבת, לא מדבר כלל, זוכה לחוכמה נפלאה. כלומר, כיוון שבשבת מתגלה אור הגנוז,
שהוא אור החוכמה, ועליו נאמר סייג לחוכמה שתיקה, מה הגדר הכי טוב לחוכמה זה שתיקה, לכן מי שאינו מדבר בדברים בטלים בשבת, ואינו פוגם בה, זוכה מידה כנגד מידה לחוכמה נפלאה. כמובן שבתענית דיבור זה לא כולל שירים ותשבחות ודברי תורה ממש. זה אתה יכול להגיד בכל רם בלי שום בעיה. יפה מאוד, בהצלחה. זה גם עוזר בשלום בית אם האישה מסכימה. מה? אז זה קצת בעיה, כי תחשוב שאתה לא רוצה לדבר איתה. סיפרני ידיד יקר ותלמיד חכם חשוב, שכיהן שנים רבות כרב מושב בצפון הארץ, כיצד זכה לגדל, לגדול ולהצליח בלימוד התורה הקדושה. וכך הוא מספר: גדלתי בבית מסורתי, למדתי בילדותי בבית ספר לא דתי, בגיל 11 עברתי לתלמוד תורה חרדי, היה לי חוסר של שנים בלימוד הגמרא, ולא הבנתי היטב את הלימוד, ונוצר פער גדול ביני לבין הילדים, ותמיד הייתי בין החלשים. כשהגעתי לגיל 12, הגיע רב חשוב לעיר, ונתן שיחה נפלאה במעלת שמירת השבת בדיבור, ועל החשיבות הגדולה בשמי מרומים. התעוררתי מהשיחה של הרב, וקיבלתי על עצמי לעשות תענית דיבור כל השבת, כמו אסף ליבוביץ'. וכל חבריי ידעו שאי אפשר לדבר עמי בשבת בכלל, כיוון שאיני מדבר דברים בטלים במשך כל השבת. כל השבת הייתה קודש, ללמוד תורה קדושה בעבודת השם. מאותו יום נפתח מוחי ללימוד התורה הקדושה, והבנתי בקלות את כל הלימודים, עד שתוך חודשים נהייתי מהמצטיינים בתלמוד תורה. אחר כמה חודשים הקפיצו אותי מכיתה ח' לישיבה קטנה, כי הרמה של התלמוד תורה כבר לא התאימה לרמה שלי הגבוהה. וכך המשכתי ולמדתי הוראה ודיינות, ובגיל 21 התמניתי לרב מושב. ואת כל זה אני תולה שזכיתי לערוך תענית דיבור בשבת, ונפתח מוחי להבנה וזיכרון בתורה הקדושה, והחלתי להרגיש מתיקות עצומה של התורה הקדושה ושמחה גדולה שאין ערוך לה. כך סיפר את המעשה שהיה עמו. הרב שמשון פינקוס, זיכרונו לחיי העולם הבא, אמר משל הממחיש זאת. אדם יושב עם משפחתו, אביו, אמו, אחיו ואחיותיו סביב השולחן, והוא מוציא עיתון וקורא ולא משוחח עמה. ודאי שהוא מזלזל במשפחה, כי אינו מתייחס אליהם כלל. אז אם בן אדם יושב בשבת ומדבר דברי חול, זה כמו עיתון. עוד יותר גרוע אם יש לו עיתון, יתד, או המשפחה, או כל האלה שמרחם. אז ודאי שהוא מחלל שבת. משל נוסף, הוא אומר, המשוחח עם אדם חשוב, ולפתע ידידו עובר לידו, שבוודאי לא יאמר לו שלום, כי מראה זלזול באדם החשוב. אם אתה מדבר עם אדם חשוב, אפילו אם עובר ידיד, לא מפסיקים באמצע הדיבור ופונים. אתה עכשיו נמצא בשבת מול קודש הבריחו והשכינה, נשמה יתרה, ואתה הולך לדבר דברי חול, דברים שטויות, מה זה? משל נוסף, חתן באמצע החתונה
מתחיל לדבר עם המוזמנים על המחיר של חומרי הניקיון בשטיפת המרצפות. הוא אומר שיש מבצעים עכשיו גדולים ברשתות המזון. חתן, באמצע חתונה, מדבר על זה, כולם יגידו זה חתן חפף. ואפילו שהוא אומר דברים נכונים, באמת יש מבצעים והכל, אבל זה הזמן המתאים לדבר על דברים פחותים כאלה. אז זה מראה שהוא לא מבין בכלל מה זה המעמד הגדול ביום שמחת ליבו. אם את זה הוא מבזבז, את היום הגדול הזה, שאנשים מחכים לזה פעם בחיים, כמו שאומרים, שכאלה עושים את זה כמה פעמים. אבל אם בן אדם זוכה לדבר כזה ועכשיו מבזבז את זה על מבצעים של חומרי ניקיון, אז מה בשבת? שבת הקדושה, מתנה טובה, גנוזה לי בבית גנזי ושבת שמע, ואותי ביני וביניכם, ושכינה יורדת, ונשמה יתרה והכל, הוא מתעשה גם כן בעניינים כמה עולה ועל המחיר, ונדבר על שטויות. לא יומן כי סופר. כאלה משחקים שש בש, ודמקה, וקשקושים. וכך, המדבר דברי חול בשבת, עוד וסימן שלא הבין גדולת השבת, שהיא כמו חתונה בין הקדוש ברוך הוא לעמו ישראל, כי בשבת כל יהודי הוא כמו החתן, השם יתברך בא לשכון אצלו עם השכינה, וכך מזלזל במלך העליון הבא לשכון אצלו בשבת המלכה. מי ששומר על הדיבורים בשבת מוחלים לו על כל העוונות. השומר דיבורו מדברים בטלים ביום השבת שכרו עצום מאוד לאין שיעור. כמו שכתב בעל ערבי נחל, פרשת כי תצא. השבת נקראת מתנה טובה. הראש לשומר שבת כהלכה שנמחלים כל עוונותיו. אפילו אם עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. ולא צריך לא תעניות ולא צומות ולא סיגופים. והדרך לזכות לזה שיתענג ויוכל לכבוד שבת, לכבד אותה וישמר מדברים בטלים. בזוכה שימחלו עוונותיו. מצוי פעמים רבות שגם שומרי שבת המדקדקים בכל ההלכות כראוי, אבל לא יכולים לשמור את הדיבור ומדברים דברים בטלים, שזה לפי רוב הפוסקים איסור גמור, ובעבור זה מפסידים את כל ברכות השבת העצומות והסגולות. מסיים בעל ערבי נחל, ומי פתי משוגע שלא יחפוץ בכך וידבר דברים בטלים שבת קודש, ועל ידי זה יפסיד את קדושת השבת ואת הבטחות של חכמים זכרונם ברכה שנאמרו לשומר שבת כלקטה. הרי אפילו אם אדם נפטר לו קרוב מאוד, אפילו אבא ואמא, צריך לשמור את השבת ולא חלילה לבכות ולהצטער וכו'. שבת, לא יאומן כי יסופר. ועכשיו בטח בשבת ידברו על אוקראינה ורוסיה ו... אז מה זה? מה זה? בשביל זה באה שבת? הוא מוסיף עוד ערבי נחל. כאשר יתבונן אדם בדבר הזה וישאלו אותו בעולם האמת, מדוע לא התענה על עוונותיו? בוודאי ישיב שהדורות חלשים מאוד, ולא היה לו כוח בגופו לעשות צומות וסיגופים, כמו שהיה ראוי לו לעשות. זה אומרים שסניקים. אבל אצלנו צמים 40 יום חופשי, 3 ימים רצוף, ויש כאלה אפילו שבוע, הפסקה. גם בדורות החלשים, מי שהוא חזק, אז הדורות חלשים, אבל הוא חזק. מי שרוצה להיות חזק, הוא חזק גם בדורות חלשים. אבל
שישאלו אותו למה לא שמר את הדיבור ביום שבת קודש, שעל ידי זה היו נמחלים כל עוונותיו, בלי תומות, בלי תעניות, בלי כלום. ולדבר הזה לא צריך שום כוח. ואין טרחה ואין הגיעה בדבר. מה ישיב על זה? הדורות חלשים? אדרבה, אם הדורות חלשים, אז סתום את הפה, לא תתאמץ בכלל. והנה, כל הלומד בספרים הקדושים, ורואה את חומרת שמירת הדיבור ביום שבת, ועד איכן הדברים מגיעים, בוודאי הוא מתעורר בליבו לא לדבר דברים בטלים בשבת קודש. ישנם כאלה שחפצים לעשות תענית דיבור ביום השבת, שלא יבואו להיכשל באיזה דיבור בטל, חס ושלום. הרי בקושי תראו לומר שבת שלום, בקושי. ורבי שמעון בר יוחאי אמר, נעימה שלו, שתוקי שבת היום, שלא תרבה בדברים. ופעמים רבות יוצאים מכך קלקולים גדולים, מפני שכאשר אדם אינו מדבר כלל, לפעמים הוא מצטער ומתענה מכך כל השבת ומחכה שתיגמר השבת. ובוודאי שזה לא רצון השם יתברך שנתן לעם ישראל את יום השבת להתענג ולשמוח, להתענות ולהצטער בו. כי נתן לנו את מתנת השבת. וכאשר אדם מרגיש שזה מביא אותו בשבת לידי עצבות או לצער, אז אין זה רצון השם. כמו שכותב היעבץ בספרו מור וקציעה. ואם צריך להרוויח לנפשו העצובה, ואינה מיושבת לעסוק בפיקודי השם ישרים, מסמכי לב, בגלל שיש לו תגבורת של מרה שחורה, הוא רוצה לשמח אותה, ולהניח לה מעוצבה ומרוגזה, בטיול ובשחוק, כהי הגוונה בוודאי אף בשבת משרי שרי. יהיה מותר לו לאדם שיש לו מרה שחורה. זאת אומרת, אם הוא יעשה תענית דיבור אחד כזה, וזה יגרום לו עצב, ויחכה מתי תצא כבר השבת, שיוכל לפתוח את הפה, אז אדם כזה שבא לידי מרה שחורה, עדיף לו לצאת לטייל ולשחוק קצת בשביל להשתחרר מהמרה השחורה, כי עצבות זה מביא את כל הסטרה אחרה ואת כל הקליפות שהתלבשו עליו ועוד. כלומר, כאשר אדם רוצה לשמח נפשו והוא מרגיש על ידי שאינו מדבר כלל דברים בטלים בשבת, מתגברת על מידת העצבות ואינו מיושב בדעתו לעסוק בתורה המשמחת את הלב, ככתוב פיקודי אדוני ישרים משמח אליהם, ורוצה לשמח עצמו, מותר לו אף בשבת לדבר בדברים בטלים, כמו שאומר הרמו, שאם חדשות מסוימות עוזרות לו ככה וזה, הוא מתיר לו בקצת, מרן אוסר את זה בתכלית האיסור, וזאת כדי לשמח נפש יגונה בשבת המלכה. זאת אומרת, אם זה גורם לו למרות שחורות וכו', אז בשביל לצאת הזה, כי שבת לא באה ליגון ולעצב, אלא לשמחה, ואם הוא מסכן, רק דברים כאלה יכולים להעביר לו את המרה השחורה, אז הוא מתיר לו. בכן מצוי לפעמים, כשאדם יושב עם בני ביתו בשולחן שבת, ועושה תענית דיבור שבת, והכל הוא מרמז בידיים מה הוא רוצה, הוא כועס שהם לא מבינים מה הוא מדבר, וכל זאת רק מפני שאינו חפץ לדבר דברים בטלים בשבת, ומכניס את כל בני הבית לכעס ורוגז בשבת, במקום לשמוח ולהתענג בשבת המלכה כרצון השם יתברך, והוא גם בעצמו מאבד שמחת שבת, בוודאי שאין זו הדרך הנכונה והישרה שחפץ בה שנשמח ונתענג ביום שבת המלכה. לכן אמרתי שזה צריך להיות בתיאום עם האישה. סיפרתי לכם שמה שעבר שאני כמה שנים הייתי בתענית דיבור בשבת, והיו כבר בתורת הסימנים שפיתחתי, היו יודעים הכל צ'יק צ'ק, בלי להתעכב, לא צריך לעזור על דבר. ובוודאי
שאין כוונת חכמים זכרונם רכה שיש לעשות תענית דיבור בשבת, כי מותר לאדם לדבר מה שצריך לתועלת ולצורך, אך על אדם לעשות זאת בדעת ובחוכמה, וידבר דברים המוכרחים בלבד לדבר עם בני ביתו וילדיו, ולא ירבה בדברים בטלים. והזוהר הקדוש כותב, כבודה של השבת לדבר בה עם בני ביתו, להרבות עמהם בשלום ורעות. ומי שהיה לו מחלוקת עם חבריו או עם אשתו לפני שבת, עליו להרבות בדברי פיוס ושלום בשבת קודש. ומי שהיה בשלום עמהם לפני השבת, יוסיף בשבת לדבר עמהם בדברי פיוס ושלום לכבודה של השבת. כי זה הכבוד של השבת, שכולם מתפייסים זה לזה ושרויים באהבה ואחווה בשלום ורעות. דבר נפלא כתב הרב הקדוש רבי צדוק מלובלין, זכותו תגן עלינו אמן, בספרו פרי צדיק, פרשת כי תצא. כאשר הנביא ישעיה מזהיר את עם ישראל על איסורי עשיית מלאכות ביום השבת, כמו שאומר ישעיה נ"ח י"ג, אם תשיב משבת רגליך, כתוב וחיבתו מעשות דרכיך ממצוא חפצך, ודבר דבר. אנחנו רואים שבכל הציוויים שנאמרו בפסוק, נאמר האיסור לעשות את המלאכות האסורות בדרך שלילה. איך? אם תשיב משבת רגליך, כתוב מעשות דרכיך, זאת אומרת לא לעשות את דרכיך שאתה רגיל בחול ביום השבת, ממצוא חפצך, שלא יהיו חפציך בשבת כחפציך בחול. באיסור לדבר דבר של חול בשבת, לומדים לא בלשון של שלילה, אלא כתוב ודבר דבר. כאילו צריך לדבר דבר. זה דבר יחידי שנאמר בפסוק בלשון חיובית, שהנביא מתמקד בחיוב לדבר בשבת רק בדברים המותרים, ואינו מזכיר את האיסור לדבר על דברים האסורים בשבת. וזאת מפני שכאן בא הנביא לרמז לאדם שלא יימנע בשבת מדיבורים שיש בהם תועלת וצורך, כמו בשאר המלאכות שמהם יש להימנע לחלוטין, אלא אדרבה, ירבה לדבר בשבת עם בני ביתו וחברה בדברי תורה, ביראת שמיים, בדברים המתיישבים על ליבותם מתוך שמחה וטוב לבב, וכך הוא מקדש את השבת בדברי תורה, יזכה לברכה עצומה. על כן, כל אחד יעשה ביישוב הדעת, ובחוכמה רבה, לפי מדרגתו, לפי יכולתו, וינצל את השבת, להכניס בבית אמונה ומידות טובות, ולספר בשבת סיפורי השגחה פרטית, שהראו לו וכדומה, ידבר וישוחח, בדברי תורה מתוך שמחה של מצווה, ויקדש את השבת, ויזכה לאור הגנוז, ולמתנות העצומות, הנפלאות התמונות בשבת. כולם תלויים ועומדים, וכך שישמור אדם שבת כהלכה, והעיקר זה לשמר מדיבורי חול בשבת קודש. מעשה שאירע בבני ברק, והתפרסם בכל רחבי הארץ. זוג נשואים 17 שנה ללא ילדים, פנו לאחד מגדולי הדור שיברך אותם בזרע של קיימא. והוא אמר, תדעו, סגולה גדולה וחזקה בכוחה להחיש לאדם ישועה שהוא צריך, לא לדבר דברים בטלים במשך יום השבת. וקיבלתי מריבותיי
שכך זוכה האדם שהתקבלו התפילות במרום. וזה כתוב מפורש בנביא. אם תשים משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש אדוני מכובד, וכיבדתו מעשות דרכך, ממצו חפצך, ודבר דבר. מכאן למדו שלא ידבר האדם דברי חול בשבת, כמו שמדבר בימות החול. והנה, אפילו שהדבר הזה קשה, אבל המקפיד על כך זוכה להמשך דברי הנביא, בפרק נונטט א', הן לא קצרה יד אדוני מהושיע, ולא חבדה אוזנו משמוע. כלומר, שעל ידי כך יושיע אותו השם, אפילו בדבר שנראה קשה ובלתי אפשרי, נשמע לכל תחנוניו ויקבל תפילותיו. שמעו זאת בני הזוג, קיבלו על עצמם לא לדבר בשבת, רק בדברי קודש שייכים לשבת ולענייניה. ולסיום, ברך אותם הרב שיזכו לזרע של קיימה בזכות זה, ואמר להם, ככל שיקפידו יותר על שמירת הדיבור ביום השבת, תתקיים הברכה מהר יותר. 11 חודשים בלבד נפקדו הזוג בתאומים, בן ובת, וזה אחרי 18 שנות המתנה. האב ערך קידוש הרבה בשכונה בבני ברק, מודה על הנס הגדול שעשה עמהם, ופרסם ברבים איך זכה לכך כשהקפיד הוא באשתו לא לדבר דיבורי חול בכל יום השבת, ועל ידי זה זכו לבן ובת יחדיו. אתם שומעים דברים כאלה? ועוד מעשה שהתפרסם על ידי ישיבת אהבת שלום בעיר הקודש ירושלים. והסיפור הוא כך. אני מתגורר בעיר הקודש ירושלים, ואני נוהג להבדיל בכל מוצאי שבת על יין. דרך אגב, הרב קניבסקי אומר, אלה שאין להם ילדים צריכים להבדיל על היין. ומתברר שהרבה לא מבדילים על היין. לא הם, הם סומכים על אחרים וכו', ולא הם עצמם, וזה כתוב בגמרא, זה סגולה להביא ילדים. אז הוא אומר, אני נוהג להבדיל בכל מוצאי שבת על יין. החכמים הבטיחו שכל המבדיל על היין במוצאי שבתות זוכה לבנים בעלי הורה. אני הייתי נשוי 10 שנים ולא זכיתי לבנים. הלכתי לשאול אחד מגדולי הדור, מדוע אני זוכה לבנים? הרי אני מבדיל על היין בכל מוצאי שבת. יש הבטחה של חכמים זכרונם ברכה. שאל אותי הרב, האם אני נזהר לא לדבר דיבורי חול בשבת? השבתי שאני לא מקפיד על כך. וענה לי, הנה ישנה מחלוקת הפוסקים. האם אדם שמחלל שבת חייב בהבדלה במוצאי שבת או לא? אם הוא חילל את השבת, אז על מה הוא מבדיל? היה לו יום חול גם כן ביום שבת. אז המבדיל בין חול לחול, מה? וזאת מפני שמי שמחלל שבת, לא יכול לומר המבדיל בין קודש לחול, כי אינו שומר שבת. לכן כשהייתי רואה בשכונה, בקרם התימנים, אנשים שהיו מחללים שבת, הם היו אומרים לי שבת שלום, הייתי אומר להם שבוע טוב. ואם אין לו את השבת, ממילא אין לו הבדל בין קודש לחול. אין לו הבדל בין קודש לחול. ולכן אינו יכול להבדיל בין שבת לחול. ולכן, כיוון שאינך שומר את הדיבור בשבת, שלפי רוב הראשונים זה חילול שבת ממש, לכן השבת שלך חלשה, ואם היא חלשה, גם ההבדלה שלך חלשה. ומפני כך אתה לא זוכה להבטחה שמי שמבדיל על היין
בין שבת לחול, אז הוא זוכה לבנים. קבל על עצמך לא לדבר דברי חול, ותזכה לבנים. קיבלתי על עצמי לא לדבר דברי חול בשבת, ומיד לפקודת השנה נולד לי הבן הבכור. זה התפרסם בירחון אליבא דאלקיתא. עוד סיפור מופלא על הגאון רבי חיים מברלין. זכותו תגן עלינו אמן, זיכרונו לחיי העולם הבא. הוא היה האבא של הנציב מוולוז'ין, זיכרונו לחיי העולם הבא, זכותו תגן עלינו, אמן. הוא היה דואג לשחרר את ילדי ישראל הקנטוניסטים מהצבא של הצאר הרוסי. קנטוניסטים זה היה הצאר ניקולאי, היה רשע מרושע, הוא גזר גזירה, היו לוקחים את ילדי היהודים ומכניסים אותם לצבא 25 שנה. כמעט אף אחד לא יצא משם חי. והוא היה דואג לשחרר את ילדי ישראל הקנטוניסטים. פעם תפסו הרוסים אותו והעמידו אותו לדין בעיצומו של יום השבת. באורח פלא זכה במשפט וזוכה מכל אשמה, והשתחרר ביום השבת. כשחזר, הקיפו אותו, ידידיו, מכריו, שאלו, איך זכית במשפט? סתם את הפה, ולא ענה להם, במשך כל יום השבת קודש, ולא הסכים לספר להם, כיצד זכה במשפט, ביום השבת, בגלל קדושת השבת, שלא לדבר, דברים של חול. שמעתם? אפילו שיש בזה סיפור מופת וכו' וכו', זה נס גדול. זה הולך נגד הצער. ולמרות זאת, הוא זוכה. זה נס גדול. היה יכול לדבר. לא. לא הסכים לדבר בשבת על זה. זה לא נוגע עכשיו לשבת. לא מדבר על זה. לא עונה. השומר על דיבור בשבת, דבריו נשמעים ומתקבלים. בשכר שאדם מונע עצמו לדבר דברים בטלים בשבת, זוכה שישמעו דבריו ויתקבלו אצל הבריות. מי שאינו שומר על דיבורו בשבת, אין דבריו נשמעים ומתקבלים. כמו שכתב בשו"ת מהרשד"ם, חושן משפט, סימן קוף ג' וזה לשונו. על דבר שלא נשמע, טענת האדם, ומשום שהחטא גרם, למה לא שומעים לאדם? הוא מדבר ומנסה לשכנע, והכל לא שומעים לו, למה? משום שהחטא גרם, כלומר, הוא עבר על איסור ודבר דבר. מפני זה, יש עונש שלא נשמע דיבורו, וזה מוסר השכל. במדרש כתוב, מי זוכה שדבריו יהיו נשמעים? מי שמקיים והיה עם שמוע, תשמע. זאת אומרת, מדרש, אם אתה שומע לכולם, ולא תופס ספר מתי שהרב מדבר, כאילו אתה חכם גדול ממנו, ואין לך מה ללמוד ממנו, אם אתה שומע, אז תשמע. ישמעו אותך גם כן, כמו שאתה מקשיב לאחרים, מידה כנגד מידה, ישמעו דבריך. כתב הזוהר הקדוש, פרשת בשלח, שכל אדם בשבת מקבל שלושה חלקים של נשמה יתרה. נפש, רוח ונשמה יתרה. על האדם לשמור אותם בקדושה, כדי שיזכה שישארו אצלו במשך כל יום השבת. על ידי השמחה והחדווה בשבת, האחדות והשלום, עם כל ישראל בשבת, זוכה אדם לנשמה יתרה. דהיינו לחלק של הנשמה שבה, שהוא החלק הגבוה ביותר. ועל ידי שמירת הדיבור בשבת מדברים בטלים, זוכה אדם לנשמה יתרה בשבת בדרגת רוח. כי הרוח
היא כנגד הדיבור. כמו שכתוב, ויהי האדם לנפש חיה, תרגם אונקלוס, לרוח ממללה. ולכן, על ידי שמירת הדיבור בשבת, זוכה האדם לרוח חדשה, שמכוחה הוא מקבל חשק חדש, ללמוד ולהתפלל בפיו כל השבת. ובספר הקדוש מאור עיניים כתב, שבשבת אפשר לזכות להרגיש תענוג בדברי קדושה, בתורה ובתפילה. כמו כן, על ידי חלק הרוח יתרה שמקבל אדם בשבת, הוא מתקן את כל הדיבורים הפגומים שדיבר במשך כל השבוע, אשר על ידם פגם ברוח, והוא זוכה לקבל רוח חדשה. אבל בדיבורים בטלים בשבת, מאבד את בחינת הרוח יתרה של שבת, ונשאל לו רק החלק של הנפש יתרה, שהיא תלויה בשמירת האדם מהמלאכות האסורות בשבת. ומוסיף הזוהר הקדוש, שעל ידי שאדם זוכה לנשמה יתרה, הוא זוכה לשמחת השבת, כי הנשמה יתרה משמחת אדם בבואה, וממנה זוכה לשמחה בכל השבת כולה. עכשיו, המגיד ממזריץ', זכותו תגן עלינו אמן, ברמזי תורה פסחים, ליקוטים יקרים, מבאר איך פסק הרמ"א שמותר לדבר דברי חול בשבת למי שזה עונג לו. הרי מעלת השומר פים בשבת כה גדולה, כמו שכתבו החכמים, זיכרונם רכה בזור הקדוש בשלח ממזן ובגמרה שבת קופיות ג'. משל למה הדבר דומה? מלך גדול בא לכפר לבקר את בני הכפר, והבטיח שימלא כל מבוקשם ומשאלותם. כולם הזדרזו לבקש ממנו שייתן להם כסף וזהב ואבנים טובות ומרגלים, ונתן להם מה שביקשו, ועל ידי כך התעשרו בעושר רב. היה שם כפרי עני, חולה ומצורע גדול, שמע שהמלך רוצה לתת כל מבוקשו, ביקש מהמלך זבל של בהמות. למה? כדי שיוכל לגרד את הפצעים ולהתענג מהצרעת בשעה שהוא מגרד את הפצעים. כמו אלה שלוקחים את הגרביים, חוץ מכבודכם, בין אצבעות הרגליים ומשפשפים שיש להם אקזמה. וואו! וזאת, אף על פי שהיה יכול לבקש מהמלך שימציא לו רופא שירפא אותו מהצרעת וישוב לבשרו. שמעו זאת עבדי המלך, גערו בו, שויטה שבו אוילום, יכולת לבקש חפצים יקרים, מיני תענוגים, אוצרות יקרים, אבנים טובות ומרגליות, והמלך נותן הכל. ואם מחמת כאב הצרעת ביקשת דבר כזה פחות, יכולת לבקש שטובי הרופאים של הממלכה ירפאו אותך מהצרעת, והיית מבריא לגמרי ולא צריך את הזבל הזה. אבל הוא השיב להם, לא, הוא חפץ רק בכך. למה? הוא נהנה מהצרעת הקשה. יש לו תענוג שהוא מגרד את הפצעים רבים. זהו, זה התענוג שלו. שסיפרו המשרתים של המלך, למלך, את מבוקשו של הכפרי, הוסיפו ואמרו למלך שעדיף להביא לו רופא שירפא אותו מהצרעת. אבל המלך אמר, אני חייב לתת לעני הזה את מבוקשו. הוא ביקש זבל לצרעת, יקבל כל אחד מה שהוא רוצה, ואפילו אם הוא בוחר בדבר פחות ומאוס. וזאת מפני שאין נותנים לאדם אלא משהו חפץ ומבקש, וצריך למלא בקשתו. הנמשל הוא שבת קודש.
יכול אדם לזכות לעונג רוחני רב ביום השבת הקדוש, ובכך הוא מרפא את הצרעת של כל אחד ואחד מישראל, כי הצרעת מרמזת על גוף האדם שהוא נמשך אחרי הצרעת של גוף הנחש, כמו שכתב הזוהר הקדוש, שהנחש מושך את האדם להתענג בתענוגי עולם זה המדומים. בשבת קודש, על ידי שאדם קדש שבת ומענג אותה, מתהפך הנגע לעונג, כמו שכותב הזוהר הקדוש. לכן כל אדם יכול לזכות בשבת קודש, להתחיל לזכות לאהבת השם, להתענג בעונג עצום על השם, להרגיש עונג מלימוד התורה, מתיבות התפילה, ולצאת מהעונש הנורא של צרעת גוף הנחש. והנה במקום כך, יש מי שמעדיף להתענג על הצרעת, ולהישאר במקום הנמוך, בתוך צרעת גוף הנחש, ולכך דומה, מי שמדבר דברים בטלים, ביום השבת, אף על פי שמותר לו, מפני שזה עונג לו, כי הוא משפשף בין האצבעות, וזה עונג לו. הוא מדבר דברי הבלים, וזה עונג לו. מסכן, אומלל, לא יכול להתענג על דברי תורה, פיקודי השם, מסמכי לב, מצורע. אבל ככה מסביר את דברי הרמ"א המגיד ממזריץ' ואומר, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם כפי מה שהוא. הנה, בעניין דיבור של חול בשבת, פסק השולחן ערוך סימן שינזן, ואפילו בשיחת דברים בטלים אסור להרבות. ביקשו המפרשים, לכאורה, אם דברים בטלים אסורים בשבת, אז למה הם לא אסורים לגמרי? ואם דברים בטלים מותרים בשבת, אז מדוע לא מותרים לגמרי? אלא רק להרבות בשבת אסור. שולחן ערוך אומר, ואפילו בשיחת דברים בטלים אסור להרבות. משמע, אם זה מעט, אין איסור. היה אדם בסימן שינזן תרץ את הדברים, שהאיסור של ודבר דבר הוא כדי שלא ישיח האדם דעתו מקדושת השבת על ידי דיבורים של חול. ולכן, רק דיבורים בטלים מרובים מסיחים דעת מקדושת השבת, זה אסור. אבל אם הדיבורים בטלים מועטים שלא מסיחים את דעת האדם השבת, מותר. ויש על כך עוד כמה תירוצים באחרונים. על פי זה אפשר לבאר שכיוון שבשבת השכינה שורה בישראל, והוא יום של שמחה גדולה במרום, כמו שכתב הזוהר הקדוש, לכן צריך אדם לשמוח מאוד ביום השבת, לזכות לקבל את קדושתה הגדולה, כי אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה. משום כך, אסור לדבר דברי חול בשבת, לא להשיח האדם את דעתו משמחת השבת, אלא יהיה דבוק כל היום בשמחתה של השבת. ואין להרבות בדברים בטלים בשבת, שלא יבוא לידי צער בשבת, כי ברוב דברים לא יחדל פשע. בדרך כלל, כאשר מרבים בשיחה, מתגלגלים הדברים גם לדברים מצערים, ונזכרים בפטירת הקרובים, בכל מיני מעשים של צער, ולפעמים זה גורר ויכוחים, ומחלוקות, ובאים לקטטות, ועפת צלחות. וכן כתוב בספר המידות, על פי הרוב, הצער בא לאדם על ידי דיבורו, ועל ידי כך אפשר לבוא לכלל איסור, כי זה ממש אסור בשבת, כמו שכתב המשנה ברורה, בסימן שינזן, סימן קטן ג', אסור לספר בשבת איזה דבר שמצטער בו. ולכן, פסק השולחן ערוך, שרק להרבות בדברים בטלים בשבת אסור, וזאת, בכדי שלא יתגלגל הדבר לדיבורים של צער האסורים בשבת,
ויבואו לידי צער בשבת חס ושלום. טעם נוסף ליישב זאת למה להרבות אסור, מפני שאם יהיה אסור הדיבור לגמרי בכל יום השבת, יש בני אדם שיבואו לידי צער מכך שאינם יכולים לדבר כלל בשבת, והתבטלו מעונג ושמחת שבת. וזה הפך כוונת חכמים, שאמרו שלא ידבר האדם דברי חול בשבת, שהעיקר כדי שיהיה האדם דבוק בשמחת השבת ובעונג, ויתענג וישמח בנועם השם ביום שבת. אבל לא שיצטער אדם מכך חס ושלום. לכן לדוגמה, יש מצווה לאכול 3 סעודות דגים, אבל מי שלא אוהב דגים וזה לא עונג בשבילו, הוא לא חייב לאכול דגים. מה שאדם לא עונג בשבילו, הוא לא צריך להצטער. אבל כאשר הוא ירבה בכך, ישנו חשש שיבוא לדבר דברי צער, כי דיבורים כרגיל מתגלגלים, ולכן אסר השולחן ערוך להרבות בכך. ולכן פסק גם הרמ"א, שמי שסיפורי שמועות זה עונג לו, מותר לו לדבר בהם בשבת, כי העיקר הוא לשמוח ולהתענג בשבת, ולכן מי שזה מצערו שלא לדבר כלל, אז על פי הרמ"א מותר לו לדבר בהם בשבת. על פי זה אפשר לבאר את המחלוקת של התלמוד בבלי והירושלמי. לפי שיטת הירושלמי, אסור לדבר שום דיבור של חול בשבת. בקושי התירו לומר שלום בשבת. זה ירושלמי. שיטת הבבלי, שמקור האיסור לדבר דברים בטלים בשבת, זה מהפסוק ודבר דבר. ודרשו שלא יהיה דיבורך בשבת כדיבורך של חול. ואין להרבות בדברים בטלים בשבת. אבל מעט מותר לדבר, כי מעט אין זה נחשב כדיבורך בחול, כי בחול מדברים כל הזמן בלי הפסק. ואפשר לבאר מה הסברה של המחלוקת. שיטת התלמוד בבלי, שעשו להרבות בדברים בטלים, כדי שלא יבוא האדם לידי עינוי וצער בשבת, כשימנע מדיבור לגמרי כל יום השבת. כי התורה ניתנה להמון עם, ולא כולם מוחזים בדרגה הזו, ועלו לדבר להביאם לידי צער בשבת. זאת אומרת, השבת תהיה בשבילהם תמיד צער, עכשיו מגיע עם שבת, צריך לסתום את הפה, וואי, לא יכול, תהיה לו צער. וזה הפך המטרה שבגללה אסרו לדבר דברי חול בשבת. זאת כדי שיהיה האדם דבוק בשמחה של השבת. יש כאלו שיגרום להם הדבר צער בשבת, ורק אם ידברו מעט דברים בטלים, ישמחו בשבת. אבל שיטת התלמוד ירושלמי והזוהר הקדוש אוסרים לדבר שום דברי חול בשבת, מפני שלשיטתם כל הדברים שאינם קשורים לשמחת השבת בעצמה, זה חיסרון בקדושת השבת. על ידי כך מסיח דעתו משמחתה הגדולה של השבת, כי עיקר קדושת השבת, שאדם יהיה דבוק בלבבו, בכל השבת, בשמחה שלה, בקדושה שלה, ולא יסיח דעתו ממנה כלל כמו מתפילין. ולכן כל דיבור שאינו מעצם השמחה עצמה, נחשב להסחת הדעת משמחת השבת, ופוגם את הקדושה משמחת השבת העצומה. למה הדבר דומה? חתן ביום חתונתו, בוודאי ביום שמחת ליבו, לא ידבר על מוצרי ניקיון, אלא בוודאי ידבר משמחת החתונה עצמה. כך יום השבת הוא החתונה של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל קדושו, ובשבת כל אחד כמו חתן, ומשרה עליו הקדוש ברוך הוא שכינה ביום השבת, ומי שיודע, הוא מבין שהשבת היא חתונה, יש לו שושבינים, 2 מלאכים מלווים אותו הביתה, הוא אומר להם שלום עליכם מלאכם, ואחר כך מדבר על חומרי ניקיון. מה זה? מי שיודע שהשבת היא חתונה, והוא עצמו החתן, לא ידבר בשום דבר
שהוא לא מעצם השמחה הגדולה של השבת, כי בכך הוא פוגם בקדושתה של השבת, הוא מפסיד את השמחה העצומה. לכן, על ידי שיודע זאת, שומר את הדיבור בשבת, וזוכה לאור הגדול, בשמחה העצומה של שבת המלכה. ועל כן, ישמחו במלכותך שומרי, שומרי, שומרי שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי, שומרי, שומרי שבת וקורא עונג שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת. ישמחו במלכותך שומרי, שומרי, שומרי שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי, שומרי, שומרי שבת וקורא עונג שבת. עד כאן הפרק הזה, תכף נמשיך רעבה דרעבין.